ניסיתי לנצח ולא יכולתי לוותר, ורגעים בגדו בי חזרו להתעורר למציאות אחרת, להביט בכישלונות, לומר להם ניצחתי ומודה בטעות. ערב טוב כפר יונה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, את כל ההקדשות של השיעור אני אקרא בסוף השיעור, רק אני אציין שהשיעור הזה הוא מוקדש כולו לחזרתה בתשובה של נועה בטליה. אז ככה שבעזרת השם תהיה יותר הקדשות, אנחנו נקדיש בעזרת השם בסוף השיעור. קהל קדוש, עם חזרתי לארץ ביום שלישי בנתניה אצל הרב הענב, האיש הענב, האדם הענב, הרב רפאל רובין, הענב מכל האדם, איש באמת בעל ענבה, בעל תואר המידות, שיצאתי משם ומישהו בא ואמר לי, הרב יברך את מורנו ורבנו ואתר את ראשנו הרב רפאל רובין, שיצליח להשלים את משימתו לבניית הישיבה, הכולל, המדרשייה החדשה. אז קודם כל כאב לי מאוד לשמוע שעדיין זה לא הושלם. אז אני, כמובן, מי אני שיברך? הברכה של הרב עצמו, ברכת השם עליו תמיד. רק אנחנו מכאן ככה נברך אותו כולנו, כי שעם ישראל נמצא ביחד, אז כל הברכות כולם יורדות. שעם ישראל מאוחד, יש הכל. אף אחד לא יכול עלינו. שעם ישראל הוא ביחד, אף אחד לא יכול עלינו. מרדכי ואסתר קיבצו עם שלם להתענות ביחד. יושבים שלושה ימים בתענית. יושבים שלושה ימים בתפילה. אומר הקדוש ברוך הוא, שהייתם מפוזרים, הייתם מופרדים, היה אפשר עליכם. אבל שאתם ביחד, אף אחד לא יכול עליכם. אמן שמה שהוא תכנן, בסוף הוא יתעלה. כל מי שתכנן עליכם, בסוף זה מה שיקרה לו בעצמו. ואתם תנצלו. למה? ביחד. ואנחנו פה ביחד ככה נברך אנשים כאלה, שבעזרת השם, המקום הקדוש שלו, שבעזרת השם, הוא יוכל להשלים ולחסות את כל ההוצאות והחובות שיש לו כדי להמשיך להגדיל תורה בנחת, אמן. קהל קדוש כפר יונה, שם התחלתי לדבר על עשיו ויעקב. אמנם זה שתי אחים, אמנם יצאו אחד אחרי השני, אמנם יצאו מזרע יצחק קודש קודשים, אמנם זה שתי אחים, אבל זה שתי אנשים שונים. עד כדי כך שאומר יעקב אבינו, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. בורא עולם, הבקשה שלי אליך, התפילה שלי, זה תציל אותי להיות כמו אח שלי. תציל אותי להיות דומה לאחי. תציל אותי מלהיות דומה לאחד כמוהו. תציל אותי מזה. ואני התחלתי בסבב שיעורים שם אצל הרב רפאל, לפני השיעור בחולון שאותו המשכתי, ולפני שעתיים, מי שמקבל את העדכונים שלנו, הוא יצא, שיעור מדהים, על ההבדל בין עשיו ליעקב, שאנחנו באים לעשות, לקיים יעקב, יוצאים עשיו. המשכתי את זה אתמול בבית שמש. מתי אנחנו נחשבים עשיוים? אמונות תפלות וכדומה. דיברתי על זה שם, והיום פה בערב, אני רוצה להמשיך את נושא עשיו ויעקב. שיעור שונה מהשיעורים הקודמים שלי, על אותו נושא שזה נקרא עשיו ויעקב, ושאנחנו ננצל מלהיות עשיו. אחרי השיעור הזה, אני לא מבקש בכם הרבה. אני אף פעם לא מבקש כלום. שום דבר. אני בא באהבת חינם. אני מבקש דבר אחד. שנישא תפילה להשם. שיציל אותנו מלהיות עשיו. כי אנחנו לא שמים לב. כולנו פה איפשהו עשיו. איפשהו כולנו פה עשיוים. במקום להיות יעקב. את השיעור הזה, ספציפית, אני הכנתי מהיום בבוקר. אני קיבלתי הודעה לארגון. אני רוצה לקרוא לכם את ההודעה. זה קומם אותי. בתור יהודי שבא מרחוק. בתור יהודי שהיה מתעסק בבנייה, שיפוצים, כספים. זה מקומם אותי לשמוע דברים כאלה, כי עברתי אותם על בשרי. עברתי אותם וזה מה שהרחיק אותי.
עברתי אותם וזה מה שדחה אותי. אני עברתי את זה וזה מה שהגעיל אותי בלהיות יעקב. ובעצם הבנתי שמה שעשיתי זה אני השם במה שעשיתי. ומה שעשיתי זה היה עשיו. בגלל זה לא יכולתי להיות יעקב. התפילה שלי עד היום זה להיות יעקב. כולנו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. ההודעה היא כזו. אני סובל מבעיה חמורה שכנראה ואין לה פתרון. אני בדיכאון, אני בחרדות, אני במפלה, אני ניסיתי לשים קץ לחיים שלי. אני מבקש תקווה וישועה. אני ביקשתי אותה כבר רבות ולא מצאתי אותה, עד שחברה הכירה לי רב אחד מנתיבות, לקחה אותי אליו. באתי, חיכיתי 4 שעות, נכנסתי, ואחרי שנכנסתי הוא ראה עליי את כל מה שהוא ראה עליי, כאילו שהוא רואה בנסתרות. הרב, אני ילדה מאוד מוכשרת, אני כותבת הרבה לקדוש ברוך הוא בחרוזים, מילים יפים, אבל את המילים האלה אני רוצה תשובה להם, כי כבר לא נשאר לי טעם בחיים. לאחר שהוא דיבר איתי בדיוק 2 דקות, הוא ביקש ממני 800 שקל לשים במזומן בתוך הקופה שהייתה לו באחד הצלחות. שמתי את כספי האחרון שלא היה לי, יצאתי משם, האמנתי שהנה הפתרון שלי לעולם. ולפני כמה ימים, בתוך ימי החנוכה שהשם עושה בהם ניסים, אני מוצא את עצמי שוב עם חרדות ומחשבות על התאבדויות, על דיכאונות מכל הסריטות שעברתי בחיים, ושוב נסעתי אליו. ומה הוא אמר לי, החוצפן הזה? הוא אמר לי שמה ששמתי פעם שעברה זה לא היה מספיק. לא באתי על תיקוני. הסכום שאני צריכה לשים כדי לתקן את האבונות שלי הוא פי כמה ממה ששמתי פעם קודמת אצלו. מה זה? מה? מה היא אמרה? זה ישו עם אח שימו. בעצם ישו היה טוב ממנו. הלאה. ובשיא חוצפתו, מה הוא אומר לי? הוא אומר לי שאני צריך לשים פי כמה מה ששמתי פעם קודמת בשביל לבוא על תיקוני. ואני יושב את הרב ומצטט לך מילה במילה מה שאמרתי לו. אמרתי לו, כבוד הרב, אין לי מאיפה לתת לך. אני באתי כדי לקבל עזרה, ומה שאני מבינה שאתה רוצה עזרה ממני. תשמעו מה הוא ענה לה, חצוף. הוא אמר לה, כמוך יש לי מיליונים, כמוני יש אחד. הוא אמר לה, תשימי או לא תשימי, זה כבר בעיה שלך עם הקדוש ברוך הוא. את גזלת ממני את הזמן שאני יושבת פה, רק שתדעי. תראה מה היא שאלת אותי, מסכנה. והיא אומרת, אני לא יחידה. יש אלפים ומאות אלפים כמוני בדור הרב. שאלתי הרב, האם מה שהוא עשה זה כללה? הוא קילל אותי? האם אני מקוללת שלא הוספתי ולא שמתי כי לא היה לי? אני רוצה להגיד לכם שהיא מקוללת בדבר אחד. בזה שהיא הלכה אליו. בזה שהיא שמה שקל אצלו. במקום לשים שקל אצל הילדים שלה. היא גברת חד הורית. יש לה ילד 2, אני לא יודע בדיוק. אבל הכללה שלה זה שהיא שמה כסף אצל רבנים, ולא שמה כסף למאכל של הילדים. הכללה שלה שהיא שמה ביטחון בבשר ודם עם זקן, בזמן שהוא כביכול עובד את בורא עולם. הכללה שלה שהיא הסירה ביטחון מהשם יתברך, והעבירה אותו לאלה שמשחקים אותה חסידים ובעלי תשובה. אומר רבנו בחיה בן פקודה בחובת הלבבות, אומר רבנו בחיה, שמתי האדם מתרחק מבורו? מתי האדם מקבל את מכתו?
מתי אדם הוא מתקלל ומתקלקל? ברגע שבוטח באחר ולא באל אחד. אומר רבנו בחיה בן פקודה, זה כבר הפך להיות עשיו. זה לא יעקב. אתה כבר מאמין באלוהים אחרים. בן אדם בא לרב, אומר לי, אני זהו, הרב בירך אותי, רבנו, הרב בירך אותי, הוא שם עליי את היד. באמא שלך? מה זה, רבנו? הוא גם, אני הרגשתי הרגשת רעידות כי אתה טמבל. לא אומר רבנו, אני... אתה לא יודע איך התרגשת, קטע טום טום. שמעתם מה אמרתי לכם? כל אלה שהלכו למקומות האלה, עשיו, לא מאמינים בקדוש ברוך הוא. אין להם אמונה בקדוש ברוך הוא. הם מאמינים בבשר ודם. כל מי שעבר אצלם התרסק בצוהר. כולם פשטו רגל. כי הם האמינו באלה שאומרים לך, ברכים אותך, ולא את ברכת השם. אנחנו משוגעים? ממתי אנחנו מאמינים בברכת רבנים ולא בברכת אלוקים? מה נהיה לנו? מה אנחנו, השתגענו? מה אנחנו, איבדנו צלם אלוקים? איפה האמונה שלנו? בן אדם אומר לי, שמע, אני בונה בית. אני צריך עודף, שקלים, לזרוק ביציקה. אבל נראה לך שאם תזרוק שקלים ביציקה, אתה תהיה עשיר? אתה חושב שהמנהגים האלה זה מנהגים שכתב אותם אלוקים? ומה עם אלה שגרים במגדלי יו? הם זרקו שקלים ביציקות בטון, בקומות? למה הם התעשרו? כי הקדוש ברוך הוא בחר בהם. כי הקדוש ברוך הוא נגע בהם. כי הקדוש ברוך הוא בירך אותם. כמה אנשים זרקו עודף ביציקות? והתרסקו, והם מחפשים בעצמם להיות בתוק יציקה היום. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה? כי הוא האמין במטבעות שהוא זרק. הוא לא האמין במי שזורק פרנסה מן השמיים. יש לי בן אדם בא לאחרי השיעור, רבנו. הוא אומר לי, דע לך, אני יודע למה אני מתגרש. אמרתי לו, למה? תספר לי, אני גם רוצה לדעת. הוא אומר לי, כי היה פה איזה אחד שקבע לי מזוזה. מאז שהוא קבע לי מזוזה, כל הבית שלי מרוסק. אמר לו, תגיד לי, אתה משוגע, אתה עשיו? אתה עשיו? נראה לך שזה שקבע לך מזוזה הוא זה שקובע מה יהיה לך בתוך הבית? אני מחדש לך שגם הסופר סתם לא קובע מי יהיה לך בתוך הבית ומה יהיה לך. יכול להיות סופר סתם הכי קשר, תבילות, מקווה, קולות. ובא משה רבנו קובע מזוזה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל קדשנו צבאנו על קביעת מזוזה. ואתה חי בבית כנגד תורת משה רבנו. אתה חי הפוך עם מה שציווה תורת משה רבנו. ואתה חושב שאם משה רבנו קבע לך מזוזה, יהיה לך בבית טוב? אתה טועה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה חושב שזה שקבע לך מזוזה הוא השם, זה שקבע לך מזוזה הוא המברך, זה שכתב לך, בזכותו יהיה לך טוב או רע, אתה טועה, אתה עשיו. קהל קדוש, את המזוזה צריך לקיים, את המזוזה צריך ליישם, לדעת, השם אחד ושמו אחד. מה הפסוק הראשון במזוזה? שמה ישראל אדוני אלוהינו? אדוני מה? אחד. אם אתה מאמין שהשם אחד, איך אתה טוען שמי שקבע הוא זה שקבע? סימן שיש לך אלוקים אחר. אתה הולך נותן שקלים שעשו לך פדיונות? מה, אתה משוגע? אתה הולך נותן כספים, תורם אותם לכל מיני רבנים, לכל מיני מתקשרים, לכל מיני חרטות, אתה משוגע? אתה מסיר את הביטחון שלך מהשם? כפר יונה, כולנו פה צריכים ישוע. אחד צריך שהילדים שלו יהיו בריאים. כולם צריכים את זה, אבל יש אחד שהילד שלו עכשיו חולה. יש ילד אחד שעכשיו נשר. יש ילדה אחת שעכשיו ירדה לתומה. יש אנשים, ילדים בבתי חולים זרוקים. כולנו פה צריכים ישוע. יש פה אדם שלא צריך ישוע? חבר'ה שלי מלוס אנג'לס עכשיו טסו מיידית לארץ. אתמול הייתי אצלם בהדסה עין כרם, משפחת פרץ. אמא שלהם, שהשיעור הזה יהיה גם לרפואת האמא. רחל בת צדיקה.
חנה בצדיקה. עם מכשירים, מונשמת. כולם צריכים ישוע. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה צריך ישוע, אני רוצה לדעת במי אתה מאמין בישוע שלך. בבשר ודם או בי. אתה מאמין, אתה כמו עשיו או כמו יעקב? יעקב פנה למישהו? יעקב היה פונה רק לקדוש ברוך הוא. איש תם יושב אוהלים. אם אתה רוצה ישוע, תבוא אליי. דבר איתי. בקש ממני. תתקרב אליי. אתה מרחיק אותך ממני? אני הבאתי לך צרה, הבאתי עליך איזה מכה, הבאתי לך ניסיון כדי שתתקרב אליי. אתה מתרחק ממני? אנשים באים, אני רוצה זיווג, אני לא מוצא את עצמי, אני כבר בת 30. אני בת 30. ברור, קשה, נכון. אני חייבת רב שיברך אותי. לא? את לא? כן, אני כן, אני חייבת. למה? כי הרב שלו הוא הצדיק גוזר, השם מקיים. את רוצה לשמוע חידוש? צדיק גוזר, השם מקיים, זה נאמר על אדם שהוא רוצה להיות צדיק, השם מקיים אותו. תהי צדיקה, השם ישלח לך צדיק. אבל אם את תבואי מאחור ומסת לחרף, את מי השם ישלח לך? יוצאת לי מהאומן. חושבת יבוא לאיזה אומן. יבוא לה אולי שודד קריבי, ג'וני דף. מה יהיה איתנו? כפר יונה, אהובים שלי. מה, אנחנו משוגעים? אנחנו משוגעים. את רוצה ברכה? תבואי לקדוש ברוך הוא. היום יש אמונה תפלה, אסור לשבת בפינה של השולחן. מכירים את זה? מה הכללה של זה כביכול? שבע שנים, מה? זה בדיחת השנה באמא שלי, בדיחת השנה. יעני, כל מי שעכשיו יושב, תראה, אני כבר מרגיש, אני רואה אנשים פוססים, אני רואה מהפינה. מה יש לכם? באמא, מה נהייתם מהסם? מה יש לכם? מה אני... אמא בחור טוב, ויש לו יראת שמיים. ויש לו אמונה בקודש בריחו, והוא בחור טוב, עם מידות טובות, והקדוש ברוך הוא גזר אליו, שבאלף בסיוון, תו שין פי, הוא תחת החופה, הפינה של השולחן תדחה אותו, עשב! עכשיו הדודה שלו טמבל, מה אומרת לו? תזוז מהפינה כפרה אימא עליך. כלכי כפרה עליי, איזה פינה? אני מכיר בחור, גר בפינה של הרחוב, יש לו מסעדה בירושלים נקראת פינתי. הוא, בן פורת יוסף, כל פעם שהוא עומד באיזה מקום רק בפינה, והוא התחתן בגיל 19. מה נראה לך, שהפינה תדחה את החתונה שלך? אבל מי שמאמין בזה, זה ידחה אותו. כי הוא מאמין בעשיו, הוא לא יעקב. מעשי האדם הם אלה שמברכים אותו. כתוב, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. אני יודע שאם אני אומר משהו, זה לא תמיד קל לשמוע. אני מבין את זה. אבל מה שאני יודע, אולי הבן אדם שעומד מולי לא יודע. את מה שאני שומע, אולי הבן אדם שעומד מולי לא שומע. את מה שבוכים לי על מה שעשו להם, אולי את הבן אדם לא יודע. אז לקרוס, מותר. לכאוב, מותר, גם לי כואב. אני לא אומר את זה כי אני נהנה. אני לא אומר את זה כי משעמם לי. אני גם לא מחפש מלחמות. אולי הפוך. אני מחפש שסוף סוף אנחנו לא נשלם ביזיונות. לא נשלם את התמאים האלה. בזמן שיש אנשים שרעבים בחוץ. יש אנשים רעבים אין להם מה לאכול. ואנחנו הולכים מאכילים את האנשים האלה, מאמינים בברכה שלהם, מאמינים ביד שלהם, מאמינים באיזה קמאה שלהם. מי יודע לכתוב קמאות היום? תראה לי אחד היום שיודע לראות דברים קדימה, אני רוצה לראות. כולל מי שאמרתי עליו עוד כל השמות התמיים האלה בנתיבות. תראה לי אחד. אתה יודע כמה עניים מסכנים, מאמרים, מפסידים כספים, מתים? כמה אנשים חייבים בריבית כספים? אתה יודע כמה אנשים היום כונס נכסים לקח להם בית בבוקר, בשני לראשון 2020 למניין הגויים?
אתם יודעים כמה אנשים היום קמו ואין להם פרוסה לילדים בבוקר? תביא לי את התמה הזה. שיגיד להם שש והנוסף אם הוא רואה דברים. הוא פותר לי את כל הבעיות של העניים. הוא לא רואה כלום, הוא רואה רק את עצמו, רק את השקלים שלו. אם הוא באמת רואה קדימה והוא כזה קדוש, מה הבעיה? הרי הוא רואה קדימה, אחורה, מה יהיה, איפה הוא כואב לך, באיזה צד? הוא רואה לך לתוך הגוף, נכון? למה שלא יראה את הגוף שלו למכונת לוטו עם שש בנוסף? יפתור את כל בעיות הכספים. הוא הרי קדוש, לא? הוא הכל יודע, לא? שיבוא איתי לבית חולים, באיכילוב, מחלקת ילדים על שם דנה, קומה חמישית, יוצא מהמלית, פונה שמאלה, כל המסדרון ילדים בני שנתיים שנה זרוקים. חוברים, כולם עם חוטים. תעלה אותו את הקדוש הזה. שיגיד להם איפה הבעיה, איך מרפאים אותה, מה התרופה. הרי הוא יודע הכל, לא? למה כל יום ילדים נפטרים? כי אנחנו מאמינים בתמאים ולא באלוהים. אנחנו מאמינים בבני אדם. ולא במי שאמר והיה עולם. למה כל הצרות? למה כל הבעיות? למה כל המכות? כי ברגע שאנחנו נכנסנו אליהם והאמנו בהם, אנחנו בעצם נתנו מכה למי שאמר והיה עולם. אני לא באתי לשנות את העולם ואת הכדור. אולי קצת אותנו, אחד את השני, את עצמנו. בזה שנפסיק להאמין בכל השטויות החיצוניים, נאמין בכוח התורה, בכוח האלוקים. אם הרב קנייבסקי יברך אותך וייתן לך ברכה עם כל הכוונות, זה יתפוס. אבל אם שנייה אחרי זה תעשה עבירה ותחטא, תעבור על איזה חטא, אתה חושב שהברכה של הרב עדיין תישאר עליך? שהקדוש ברוך הוא כתב שאתה מנודה מן השמיים עליה? מה? הקדוש ברוך הוא כתב, אבל הרב קנייבסקי גדול מהקדוש ברוך הוא? לא. על מי נאמר יודע נסתרות? על איזה רב? על אחד. צדיק יסוד עולם. הצדיק שברא את העולם. צדיק השם בכל דרכיו. הוא יודע נסתרות. הוא יודע. אין נעלם ממנו. כשהוא נתן מכה, הוא נתן לתרופה, אבל הוא נתן. כשהוא נתן בעיה, הוא נתן לפתרון. ואתה פונה למי? רב זה לקבל עצה. רב זה לקבל הכוונה. רב זה לא לקבל ישועה. מה זה? אני שומע לפעמים רבנים אומרים, אם תתרום 100 שקל פעם בחודש אני אתפלל עליך. אם תתרום מיליון שקל, תבנה בית כנסת ותעשה חטאים, כל תפילה שתתפלל לא הייתי יודע, יעזור. אני רוצה את עם ישראל, אני רוצה אותם שלי, אני רוצה אותם מאמינים בי. תראה הרמח"ל הקדוש בספר מסילת ישרים, כותב, ואם יש אדם שנמצא עכשיו בשאול תחתיות, תראו רמח"ל, מסילת ישרים, שאול תחתיות נמצא, שאול תחתיות, מינוס 30 מיליון שקל. הבן שלו חולה במחלה, הוא בעצמו חולה. והוא אומר, בורא עולם, תקשיב בורא עולם. אני יודע, הרופאים אמרו לי 24 שעות. בבנק אמרו לי, מחר לוקחים את הבית, ואתה גמור, הולך לבית סוהר 20 שנה על מוער לחובות. אומר הרמח"ל, אם עומד אחד כזה, אומר, בורא עולם. לא משנה מה הרופא והבנקאי והעורך דין, מה אמרו לי. אני מאמין שאתה תוציא אותי. אומר הרמח"ל הקדוש, גם אם הקדוש ברוך הוא החליט לא להוציא אותך, מדינה של גיהנום אתה בטוח יוצא. למה? כי אתה האמנת, חק בו. אתה היה צריך לקבל גיהנם. אתה עשת של החיים עברת. ואתה אומר, אבא, אין לי סיכוי בעולם הזה. זהו, כולם פסלו אותי. זרקו אותי, הורים שלי כבר... אבא, מי לא? אני כבר מחר נשאר במלונה של כלב אין לי. ואתה אומר, בעולם, אני יודע שאתה תבנה לי בית. אני יודע שאתה תוציא אותי. אומר הרמח"ל הבטחה אלוקית. רבי משה חיים לוצאטו אומר, הקדוש ברוך הוא מבטיחו שמדינה של גיהנם יוציא אותו. למה אתה האמנת בי? לא הסרת ביטחון ממני. כפר יונה, אני רוצה שנתחזק בדבר אחד. נאמין בבורא עולם. נאמין בקדוש ברוך הוא. למי יש פה עסק? למי יש פה עסק? לך. אם תקנה תמונה של רבנים, אתה חושב שהעסק ישתנה וישתפר ויתעצם? אני אומר לך שלא. ואם תשים ברכת העסק, יהיה ברכה בעסק?
אני אומר לך שלא. אתה חושב שברכת הבית היא זאת שתברך את הבית? אתה חושב שברכת העסק היא שתביא ברכה לעסק? אתה יודע מה תביא ברכה לעסק? בעל העסק. אם הוא מבורך, תהיה ברכה. מי מכיר את הפלאפל בעוד השרון בכביש הראשי? מי מכיר את הבוטיק הקטן? מכיר? כן? איך זה נקרא? איך? פלאפל כדורי. אה? כמה מטרים פלאפל כדורי? תגיד לי, כמה בדונמי? 2 מטר על 3 מטר. המקום הזה עובד נונסטופ, אה? עד ביאת משיח, אם הוא ימחור כולם כדורים, אבל אני יכול לייצר כדורים לדונלד טראמפ. מה הברכה של העסק? הבן אדם הוא מבורך, יש לו ברכה בידיים. הוא לא גוזל, הוא לא מרמי, הוא לא מחרטט, הוא לא עוקץ, הוא מבורך. אתה חושב שעכשיו איזה אדם שהוא עושה עבירות והוא שם ברכת העסק עם אותיות, סברובסקי, יהיה לו ברכה בעסק? לשים תמונה זה יפה, לשים ברכת העסק זה להדר זה יפה, לשים תמרן הרב עובדיה זה יפה, אבל זה לא מה שיביא ברכה לעסק. ברכה לעסק מביא האדם בעל העסק, המעשים של האדם שהוא בעל העסק. אני לא רוצה להכביד עליכם יותר מדי, אבל הדברים האלה לפחות יחזקו אותנו להמשך החיים. שנפסיק להאמין בבשר ודם, ונתחיל להאמין רק באלוקים. אני לא מאמין בהם, הייתי אצלהם, בתור חילוני רחוק עם הרבה כסף. אני שמתי שם חבילות, אמרו לי אתה מבורך. שם בירים, גלגולים בעיניים, כמו רולטה של הקזינו. ככה עשה לי עם העיניים, ככה וזה, הזיז אותם, גלגל אותם, הרגשתי גלגולים. אמר לי, זהו, אתה מבורך. שמתי עשירייה, יצאתי. הוא לא אמר לי פעם אחת, אתה מחלל שבת, זה כללה, מות יומת, קראת, אתה בעל מידע, אתה בעל... אף פעם בחיים לא שמעתי את זה. הרגשתי ששם עשירייה צדיק יסוד, הרגשתי מה קרה לך, הרגשתי מינימום, במינימום, בבסדי. כן, אם זה עם גומיה ואם זה במעטפה עבר, החומה של הבנק הפועלים, כפרה עליך. היי, מספר חשבון, אתה משאיר לו את זה בכלל, אתה מסודר. מה חשבתם, שתרומה, התרומה הזאת תציל אותנו? המעשה שלנו יציל אותנו, השינוי שלנו. מה כתוב בגמרא ראש השנה? 4 משנים גזר דינו של האדם. זעקה שהיא תפילה, צדקה, שהיא מה? למי הצדקה? לעניים הגונים, לא על מי שנוסע על מרצדס מייבך. לא על מי שנוסע לאוטו של 1,200,000 ויש לו ז'קט של פול שרק, נעליים של אוגו בוס. זה לא אני הגון, זה אני תחון. מה הדבר השלישי? אחרי הזעקה, אחרי הצדקה, מה הדבר השלישי? שינוי מעשה, שהיא תשובה, לשנות את המעשים שלי. עד היום עשיתי איסור, מהיום אני עושה ביתר. עד היום עשיתי מה שאסור, מהיום אני עושה, אני עושה מה שמותר. ודבר רביעי, מה כתוב על מה הדבר הרביעי? מהר, מהר, מהר? שינוי השם. שינוי השם זה לא עכשיו קוראים לי לוי, מהיום נהייתי יצחק. לא. שינוי השם זה עד היום הייתי לוי ז'יטון, היום אני רבי לוי. הבנת? יש אדם שמאמר, אז איך קוראים לו כולם? קמר. נכון? יצחק הקמר. או שנגיד אחד שהוא סטלן, אז קוראים לו יעקב סטלן. נכון? מה קרה? נכון? השם שלו נגיד, אחד שנגיד זה, אז קוראים לו, אני פעם מישהו, יצא לי משיעור לפני כמה זמן, מישהו אמר לי, שלומי, שלומי בילוגה. שאתי בילוגה שם משפחה שלו. אחר כך הבנתי שהוא מכור לבקבוק. כאילו, יש בילוגה, שלומי בילוגה. עכשיו אחד כזה שלומי חוזר בתשובה, מאחר איך קוראים לו שיעור? רבי שלומי. מה זה שינוי השם? שעד היום השם שלך היה השם של מאמר, עכשיו השם שלך של אבריך. עד היום השם שלך היה השם של אחד שמסתכל על נשים, רודף שמאלות, מהיום אתה מרפא אנשים, מרפא מחלה. אתה מבין? שינוי השם. ואומרת הגמרא החמישי, שינוי מקום. משנה מקום, משנה מזל.
לא שמעתי שהם שינוי גזר דין, זה הולך לרב, מקבל ברכה. גם לא שמעתי שהולך לרב, שם בקופה של עוד צדוקה. או שמחליף לו את הגלגל פירלי. לא שמעתי. ולכן אני אחרי שוב בכפרון אני מסיים, אני לא רוצה שנהיה אנשים שמאמינים באמונת עשיו. אני רוצה שנאמין כולנו ביעקב. כי איך אומרת הגמרא, סוטה ממתת עמוד בית, וסנדרין צדיק וו עמוד בית. לסוף הדורות יבואו הרבה צרות. אין אדם שלא תהיה לו צרה. אין אדם שלא תהיה לו בעיה. ועל מי נשאל? על אבינו שבשמיים. אם לא עליו, לא יהיה על מי נשאל. יש פה אחד יכול להרים יד, יגיד לי הרב, אני על מי מנוחות ינעלני, נפשי ישובל, עם כיפה, בלי כיפה, מגולח, עגילים, נייק, אדידס, ג'ינסים קרועים, שחור לבן, ורוד צהוב, יש פה אחד יכול להרים יד, יגיד לי רבנו, אני אצלי הכל טוב, אלא הכל כבר רבנו מושלם. אין דבר, אין יהודי כזה. אם הוא כזה, לפי הגמרא והתורה הוא לא יהודי. אין יהודי שאין לו ניסיונות וצרות וקושי, אין דבר כזה. אבל למה יש אותם? אומר הרב הקדוש החוזה מלובלין, כדי לבחון אותך, אתה עשיו או יעקב? בצרות אתה מתקרב אליי? אתה בא אליי, אתה דורש אותי? אתה מאמין שאני יושיע אותך, שרק אני, הכל ממני, זה רק אני? אין עוד מלבדו? זה לא סטיקר באוטו? זה אמונה אמיתית שלך? אומר השם, בגלל זה אני נסה אותך. לראות אם אתה מאמין שהכל ממני. עכשיו אני יכול להגיד עליך, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, איך? אם לא, אתה עשיו, אין לך אלוקים. יש לך אלוקים אחרים. כמה אנשים באות בוכות אל אמרתי רבנו, בעלי מהמר, הרסת הבית, הרסת המשפחה, הרסת הילדים, הרסת הילדים, הרסת הילדים. אין לי חיים, אין לי חיים, אין לי חיים, אין לי חיים, אני אין לי חיים. אני אומר לדבר אחד, תפילה, זעקה להשם יתברך. קבלי על עצמך צניעות, יראת שמיים, תארה, קדושה, שבת. תפילה לאבא. את תראי שינוי. אבל מה את חושבת אם מבקשים, תריב איתו, הוא יפסיק? הוא יהיה יותר גבוה. את רוצה שינוי? תשתני. אישה היום עם שיער שחור, מחר רוצה שיער צהוב, מה היא עושה? הולכת להיות מתחת לשמש? הולכת לספרית. צובעת את השיער, למה? עושה שינוי. בשביל לעשות שינוי צריך לעשות מעשה. והמעשה הראשון אחרי השיעור הזה זה מעשה שתקבלו כולם עליכם. אני יותר לא מאמין בבשר ודם. אני מאמין רק בבורא עולם. כי הבשר ודם הזה גם הוא שייך למי שאמר והיה עולם. אין לי יותר אמונה באף אחד. אני מאמין רק באבא שבשמיים. ודעו לכם, זו הסגולה הכי טובה להיות מאושר, שלב ומוצלח. גם שקשה. יש כמו בורא, תגידו, יש, תגידו, אתם משוגעים? אני מסיים את השיעור. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אתם משוגעים? תגידו, מי המעצמה הכי גדולה בעולם? מי? איזה ישראל, לא מה תגידי, בני גנץ. מי המעצמה הכי גדולה בעולם? בני גנץ, קורא בכותל מסידור הפוך. לא משנה. מה הכפרה? מי המעצמה הכי גדולה בעולם? מי היום כולם יודעים? זה ארצות הברית. ארצות הברית, נכון? אתה מסכים איתי כפרה עליך? תראה דגל של אמריקה, באת לי בזמן כפרה עליך. ארצות הברית זה מעצמה? מעצמה? אתה תראה אמריקה, איזה שטח, איזה דברים, איזה מקומות. עולם? במעצמה הזאת מי שולט? היום, מי נשיא ארצות הברית? דונלד! זה מגלומן בטירוף. שתבינו, יש לו בלס וגאס בכל מקום. יש לו מגדלים על שמו. יש לו מגדל, כל מגדל כתוב עליו טראמפ, עם השם שלו. יש לו חולצות עם שמו, שוקולדים עם שמו. הבן אדם הזה מתפלל 3 תפילות ביום מול המראה. כאילו לעצמו, גלומן, לא משנה. הבן אדם מת על עצמו, יש לו אוטובוס, מטוסים, הכל טראמפ. אם זה לא מותג טראמפ, הוא לא עולה, לא מגיע, לא כלום.
והטראמפ הזה, הבת שלו יהודיה. אז תגיעו. הילדים שלו, הנכדים שלו, כל הנכדים שלו עם פאות, עם כיפה. החתן שלו, מי שהרים אותו להיות נשיא, זה קושניר יהודי טהור מבית צדיקים. המטבח של מעצמת העולם, ארצות הברית, המטבח, כולו כשר מהדרין, עם הכשר הבדץ. בבית הלבן, החדרים, חדרי שינה, עם מזוזות. יועץ, נשיא ארצות הברית, מעצמת העולם, יהודי. יד ימינו של דונלד טראמפ, יהודי. תחתיו, משרתיו, יהודים. חבריו, עורכי דינו, יהודים. בראש השנה אוכלים תפוח בדבש. בחנוכה מדליקים נרות ומברכים. איפה? במעצמה הכי גדולה בעולם של הגויים, מי ששולט שם, יהודים. למה? כי ליהודים יש אל אחד שהוא שולט על כולם. מישהו יכול לקצת, תגיד לי, מישהו יכול, טראמפ ביקש, טראמפ גוי לא ביקש ברכה מרבנים. מה הוא עשה? דיבר שטויות. ככל שהוא דיבר יותר שטויות, יש לו יותר אחוזים נהיה לו. הוא התחרה עם הבן של ג'ורג' בוש, האח של בוש. הוא היה אחוז, בוש היה 99.1. הוא היה 0.9. אם אתה שם באימורים שקל על טראמפ, אתה מרוויח $1,000. אחרי שהוא עלה, אמרו, זה, הלכו על הרפובליקנים. הלך, הדמוקרטים, עכשיו הילרי קלינטון. מי זה הילרי? אשתו של ביל. אח, חבר של מוניקה. כן, כן. מה אמרו על דונלד טראמפ? מי ששם עכשיו בבטים באמריקה דולר, לוקח $100,000. אין סיכוי. אבל הקדוש ברוך הוא לא צריך את החרטות שלנו. הקדוש ברוך הוא אומר, אני יש לי סיבה שאני ממליך אותו. אני רוצה להראות לעולם שיש בכל העולם 99.9 אחוזים של גויים. ויש 0.0 משהו ג'וישים. ואני הוכיח לכל עולם שהג'וישים האלה שהם שלי, שמה ישראל, וואה, אני שולט. אני שם את דונלד ואני שם את כל היהודים. כי אני האל של היהודים. דונלד טראמפ במה האמין? איך הוא אמר? God help me. God bless me. הוא לא אמר רבייס, בישופים, כומרים. גוי, מיליארדר, אמר אלוקים יעזור לי, אלוקים יברך אותי. ואתה יהודי, אתה לא מאמין באלוקים אחד. מה אתה עשיו? כבר יונה, בסדר? התחזקנו? אנחנו נאמין רק בקדוש ברוך הוא? מאמינים. כן? פשוט שיבית המיתוסים. נשנה, אתה אומר. נעבוד על זה. שתבח שמולד. כפרי על האהובים שלי. אני מודה לכם שהייתם, שנשארתם, ששמעתם אותי. אין אחד פה שאני לא אוהב אותו. אין אחד פה שאני לא מוכן לשמוע, ואפילו בכבוד לדון איתו על כל אחד ואחד, ולהראות לו דברים שאולי גם תזדעזע נפשו כמו נפשי. כדי שבעזרת השם לא ניתקל בעוד אנשים פצועים, מרבנים ונגאלים מתורת האלוקים, כי הסירו ביטחונם בקדוש ברוך הוא. אחרי השיעור הזה נאמין רק במלכות השם. וכמו שהבוקר כתוב בסידור לפני שאומרים מודה אני, מה כתוב בסידור? הרי אני מגלה דעתי שמעתה ועד עולם, בכל פעם שאזכיר שם, תהיה כוונתי מה שהוא? אדון הכל. הוא אדון הכל. אחד יחיד ומיוחד. הוא היה, הוא יהיה, הוא הכל. להאמין רק בזה. בשביל זה באתי. ומכאן עם זה אני הולך. מי שרוצה לקבל את השיעור הזה כשהוא יצא, המספר הוא 050-63-222-263, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. כמו כן, השיעור הזה היה לנו לשמוע את שמעון בן אורית, מאיר בן דבורה, והצלחת הילדים דניאל פריאל אסתר ורוחמה, ולרפואת דניאל בטליה, ונועם אלימלך בן דניאלה, ולחזרתה בתשובה ולביתה של נועה בטליה, וכך לכל חולה ועם ישראל כולו, בפרט ובכלל, רפואה וחיים.
ישועה ונחמה, שנזכה לראות בנחת האמיתי, בזכות שתהיה לנו שלווה אמיתית, בזכות האמונה במי שאמר והיה עולם. 050-63-22-22-63. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. ניסיתי לנצח ולא יכולתי לוותר, ורגעים בגדו בי חזרו להתעורר, למציאות אחרת להביט בכישלונות, לומר להם ניצחתי ומודה בטעויות. טרקתי את הדלת ופסעתי בדרכי, אמרתי לנפשי אני חוזר, רק תחכי ליום חדש באופק, לשכנע את עצמי שכל מה שקרה פה לא קרה. שטוב לי בחיי, נותן ולא שוכח ולא משאיר אותי בדד. מה אני ומי אני בלעדיך אלוקיי, אתה הוא שיודע מה שטוב לי בחיי, נותן ולא שוכח ולא משאיר אותי בדד. נפש שוקקה שמהלכת יפה ופיללתי והשארתי בידך סיפור שלא סיימתי ומצאתי רק ריחה, בין השורות ודמה שהפכו להיות עבר, עם זיכרון קטן שגם נמחק לי ונגמר. מה אני ומי אני בלעדיך אלוקיי, אתה הוא שיודע מה שטוב לי בחיי, נותן ולא שוכח ולא משאיר אותי. נותן ולא שוכח ולא משאיר אותי בדד, כנפש שוקקה שמהלכת שטוב לי בחיי, נותן ולא שוכח ולא משאיר אותי בדד. מה אני ומי אני בלעדיך אלוקיי, אתה הוא שיודע מה שטוב לי בחיי, נותן ולא שוכח ולא משאיר אותי בדד, כנפש שוקקה שמהלכת יד ביד איתך, יד ביד.